חרטה גנג. אנחנו עכשיו בבית שלה. את יודעת ששונאים אותה בחול. יואו, זה לא בסדר. תגידו לה, עכשיו אני בזוגיות רחוקה איתך. אומייגאד, את בלונדינית. אנשים לא היו נחמדים שם. סברי מרנן. לחיים! אני מרגישה שגידלתי את הילדים האלה. אנחנו אוהבים אותך מאוד. תחכו ביוטיוב. היום הגדול של שרון ליברמן, שאולי חלק מכם מכירים אותה מחרטה גנג, ואולי אתם מכירים אותה מהערוץ של קווין רובין, שהיא משתתפת שם במלא ולוגים, אני שרופה עליה, והיום היא מתחתנת עם עדי, שבטח אותו אתם מכירים מנינג'ה ישראל, אם אני לא טועה, והם זוג כזה מתוק, ואני מה זה שמחה בשבילם. Ooh, that looks bad. אימאלה, אני פיפי. לא, חרדות. בוא נשים עוד קרם. אני הולכת למרוח את זה. זה ASMR זה עושה? מלא מלא קרם. שיער שלי הולך להיות שומניני קרם. אני לא אוהבת את זה בכלל. אולי אני אנסה תסרוקת שראיתי בטיק טוק. אני צריכה לקחת שני חלקים קדימה, לקשור מקדימה את החלקים האלו. זה נראה כמו זקן. אני נראית ככה כמו סבלה. אני אוספת לקוקו, אקשור אותו. וואי, זה נראה זוועה. אני מורידה את הזקן, אני לוקחת את המברשת ומברישה, פליז, שאני עושה את זה נכון. אותו דבר, צד שני. מה עשיתי כאן? שמישהו יסביר לי. לא, אני לא טובה בדבר הזה. אוף, אוף, אוף. לא! די, אני מפרקת את זה. אני לא מצליחה. נראה לי שמה שאני הולכת לעשות זה פשוט קוקו גבוה וזהו, די. כמו שאני תמיד עושה. נראה לי אני סבבה עם איך שיצא. מלא וקס שיחזיק לי את השיער. אחוש הקשוקי. אופלך, איך זה תופס את זה. היום יום שלישי, אמצע שבוע, פעמיים כי טוב, חברים. אני אחזק את זה מאחור. ובוא נראה איך יצא. אוה, I like! אני אעשה כזה גולגול, ככה. לא, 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 לא. ונקבע הכל. אין סיכוי שמשהו יצא מכאן. תראו איפה אני, תגידו לי אם אתם מזהים. וואו. Welcome to my workroom. את מכירה Welcome to my crib של MTV בשנת כשהיינו ילדות קטנות? ישן. ממש ישן. אז חברים, קבלו את החדר עבודה של ברוש. והאמת שאנחנו עכשיו בבית שלה, בדירה שהיא קנתה לפני שנה. פלוס מינוס. כן, משהו כזה. נעשה שנייה רגע סיור מפה. יאללה. פה יש אקוסטיקה. ולי על כל אחרי יש אקוסטיקה, הם שומעים אותי טוב, כאילו שאני בלי מיקרופון וזה, שומעים יחסית די טוב. נכון, אין כאן הד. נכון. פה יש פסנתר. היא מנגנת על פסנתר למי שלא יודע. מהמם. תרגישי את המרקם שלו, זה לא קרה. וואו, כן, יש לזה מרקם טוב. כמו של עץ. ויש לנו פה את עמדת המחשב המטורפת שלי. כן, זה המסכים, יש לה כאן מיקרופון, רמקולים, אקוסטיקה, נכון? נכון. אין, הבנתי. ופה זה העמדה בשבילך. שאת תבואי פה לשבת עם המחשב שלך. שאני אוכל לערוך, וואי, חשבה על הכל. ואז כאילו את הולכת פה, אני הולכת פה. וואי, מהמם. פה זה המקום שמתאינה את המצלמות, הנה אם את רוצה, יש פה מתן למצלמה שלך, אם את רוצה להתאין. כאן זה כזה ארון שהיא רשמה מה יש בכל מגירה. אמרת שאת צריכה חצובה או משהו כזה, נכון? כן, בשביל המצלמוש. מגירת עיצוב. עיצוב, זה? מייצב כאילו, וואו, נשתמש בזה עכשיו, נצלם לכן שאנחנו מתאפרות. המשך סיור. אגב, אם אתם רואים את הסרטונים של בר בטיק טוק, אז בטח כבר ראיתם את זה. אבל הם לא ראו את זה בטיול. נכון. אני שמה חצובה כאילו, ולא רואים כל כך. סטטי כזה. כן. אז עכשיו זה בטיול, הנה המראה המהממת שהיא לדים. נכון. בעיקרון חצי מהבית שלה זה לדים. היא שרופה לדים בקטע מטורף. הכיור מהמם. היא עיצבה הכל לבד, שתבינו, מטורף. כאילו, יש את המעצבת שליוותה אותי. נכון, כן. אבל כאילו תאהבו אותה בפועל ובשטח, זאת אני אחרת. כן, הרעיונות שלה. שירותים מהממים, יש לנו כאן גם את המקלחת. לא, המקלחת זה חייב לדבר על זה רגע. למה? וואי, יש פה שלושה ברזים, כאשר אחד פותח מים מהמטיה, אחד פותח מים לראש גשם, ואחד פותח מים למזלף.
ואז אני יכולה בעצם במקביל גם נגיד וגם נגיד מגניב, וואו. ברק מים באמצע הבית שלי. רוצה להתקדם? לא. בואו לשירותים של האורחים, נכון? נכון, זה שירותים של האורחים. אני בעיקרון לא דורכת פה. עכשיו כן. עכשיו כן. הלכנו פה על עריכים שהם ספרדים בצבע טורקיס כזה. היא עכשיו מבינה ממש בעיצוב של בית. אני נגיד לא ידעתי איזה עריכים זה. הכיור חמודי ממש. הכיור, ופה תהיה מראה. אז לא סיימת לעצב את זה. יש פה עוד לסדר, גם צריך פה מתקן כאילו בשביל לשים את הנייר טואלט. וזה יש פה תיקולת כמה דברים לעשות. מגניב. רגע, מיכל, יש לנו מספיק אור או שנדליק את האור? אפשר להדליק את האור. אפשר להדליק את האור? כן. אלכסה, turn on kitchen. אוקיי. אומייגאד, איזה מגניב. רגע, תדליקי גם את האורות האלה. גם את זה להדליק. אלכסה, turn on dining table. וואי, מגניב! אין על אלכסה, אין. יו! את יודעת מה, אני כבר לא מגיעה, אני כבר יותר לא מדליקה את המתגים, אין צורך. די! אני אעשה את הכל בבית. תכלס. גם לנקות ולבשל. טוב, זה עוד לא. לא, לבשל זה את. בואי נראה אם את יודעת. מה מסתתר פה? טוב, זה אני יודעת כי אני צופה בתכנים שלך, זה מדיח. ליטרלי לא הייתי מנחשת בחיים אם לא הייתי צופה. זה פשוט נראה ארון, אבל זה לא. כן, בדיוק, אני מרגיש כמו חלק מהמטבח. כן. תראי, גם פה נגיד, פותחים את המגירה. אה, כן, נכון. מגניב. את רואה יש פה לדים. וואי, הכל פה לדים תכלס. זה אינדוקציה. אינדוקציה. אני לא צריכה בעצם, אין לי גז. בעצם הכל עובד על חשמל, אתה מאוד מאוד קל לנקות את זה, ואם אני רוצה כאילו לחמם מים נגיד, או משהו כזה תוך דקה, אז מרתיח מים. וואי. זה ממש ממש יעיל. מקרר, תנור. תנור. זה הדלפק. הדלפק מהמם, היא יכולה לעשות כאן מבשלים עם בר, מלא סרטוני אוכל. הבעיה שאני לא יודעת כל כך לבשל, אז אני אצטרך שמישהו יצטרף אליי. אהם, למשל, אני. וואי, תכלס, אנחנו יכולות לעשות כאן מלא ולוגים של בישול. יש כאן משהו שהיא רוצה להביא לי לטעום. נכון. זה אוריאו, ספייס דנק. זה אוריאו, שהם עם מילוי מרשמלו, ויש להם כל מיני צורות של חלל. היא אמרה לי שזה מגניב ושאני חייבת לנסות את זה, אז יאללה. בואי תתאמי, יש פה הפתעה קטנה, אני לא אגיד לך מה. אוקיי, ורוד וכחול. ככה זה נראה, ובוא ננגוס. זה יותר טעים מהמקורי. אומיגה, סוכרות קופצות. ויש סוכרות קופצות בפנים, איזה מגניב. גדול. כמה היית מדרגת את האוריאו הזה ביחס לרגיל? וואלה, טעים, יש איזה טיפה טעם כזה של תות. מרשמלו כזה. הייתי מדרגת את זה מ-1 עד 5, 4 וחצי. וואו, לא רע. אז זה הזמן מגיע איתך את הכל. באמת? יש. אני כבר אכלתי חצי, זה חבילה ענקית, תראי, זה חבילה ענקית. וואי, אני באמת לוקחת. תודה. אנחנו עכשיו בחדר שבקרוב תראו. אם הם מסתכלים אחורה ומתעמקים ורואים מיטה, אז יכולים להבין איזה סוג חלל זה. ועכשיו, כמו שאתם רואים, זאת עמדת טיפור. יש כאן לדים, מה זה חזקים? כאילו, זה מה זה מעולה. את רוצה לחזק עוד. 3-4 ובוא נעלה ל-100%. אמא, אומייגאד, וואו, מגניב, האמת זה טוב לנו. אפשר לעשות פה ככה סטורי טיים, מה זה בקיצור? וואי, ממש, את חייבת לעשות. אז כל אחת שמה את האיפור שלה, הנה האיפור של ברוש, הנה האיפור שלי, ועכשיו כל אחת תתאפר לה. זאת פעם ראשונה שאת מתאפרת פה, בעמדת איפור? בעמדה הזאת היא מרה, כן, כי היא הכנו לי אותה שלשום. וואלה. חדשה חדשה. בגלל זה לא, עוד לא העליתי על זה סרטון גם וזה. אז יש לי כאן סקופ בוולוג שלי. מאוד. איך אני אוהבת שאת נותנת לי סקופ בגלל שאני ביוטיוב ולא בטיק טוק. נכון, מותר לך. כן. למרות שאני גם בטיק טוק, אם אתם רוצים, בואו, תעקבו. עכשיו אני שמה פריימר. את מתחילה גם עם פריימר או שאת? זהו, אני שכחתי על זה. פריימר מראה לי מההורים שלי. חי, רגע, אני רוצה לראות מה יש לי. שלי מעולה, הוא של ג'ייד. Very very like, חברים, ממליצה מאוד. יאללה, קחית שלי! כאילו, את יכולה להשתמש לי בכל האיפור. אני מתנצלת, אני אצלחת. מה, ממש לא? חופשי. חסי עליי. ממש, אני האחרונה שתכעס. תקחי מה שאת רוצה, כאילו, הכל. אין לי שום בעיה. טוב, אני קודם שמה. כן, ממש. לא, נראה לי, אני לא אתחיל בקונסילר. איך את מתחילה קודם עם הבסיס של הפנים, או קודם עיניים? אני דווקא יותר נותר לבסיס. כן, אז אני גם בעבר הייתי ככה. יופ. פשוט כשאני מתחילה עם הפנים, אז אחרי זה שאני עוברת לעיניים, אז כל הצללית נופלת לי על הלחי, כאילו על החיים, ואז זה ממש מלכלך את הבסיס. אז אולי גם אני אתחיל בעיניים?
כן, ממליצה לך. זה עובד יותר טוב, או ככה הבסיס יותר חלק. איך אתם מתחילים את האיפור שלכם? קודם בסיס או עיניים? ממש טיפים ממיכל ובר. אם יש לך טיפים, תגלי לנו. נעביר לך 50 שקל בבית. אני יכולה להגיד שלדעתי הדבר הכי משמעותי גם כשמתאפרים, זה שתהיה תאורה טובה. וואי, זה כן. כי אם את מדברת בחושך, פתאום את יכולה אחרי זה לגלות דברים בדיעבד שפחות כיף. קרה לי שהתאפרתי בחושך וגיליתי שאני כתומה. מקסים. מייט טפוז. טפוז. טפוז קטן וחמוד. וואי, אתם זוכרים את הסאונד הזה של בר? איזה ישן הוא? טפוז. זה ממש מפעם. מ-2020. כן, אימאלה. זה תכלס מה שהתפוצץ אצלך. נכון. זה היה בסגר. אה, באמת? וואו, איזה ישן זה סגר. מה עושים היום? היום אני אעשה צללית סגלגלה זוהרת. רגע, בסוף אורתה לא התראה אותך היום. לא, האמת רציתי שהיא תאפר אותי, אבל יש לה עבודה. אבל לא נורא. אני גם יודעת לאפר את עצמי. פשוט היא מאפרת יותר טוב. את בדרך כלל מתאפרת עם מוזיקה? הרבה פעמים אני שמה מוזיקה ברקע, כן. אני תמיד שמה פודקאסט. לא, פודקאסט פחות. באמת? את לא אוהבת? בכללי, פודקאסט זה הרבה פעמים נורא נורא ארוך. כן. אז זהו, אז אם אני מתאפרת כזה לאט, אז פודקאסט של שעה יכול לסגור את הפינה. אני בעד כן לשים מוזיקה. כן, אני אוהבת לשים כאילו מוזיקה תוך כדי, זה מכניס אותך לאנרגיות. כן. כאילו וייבים כאלה של... זהו. וואי, או חשובה. ממש. כאילו מוזיקה שמחה כזה. עכשיו אני אקח צללית ורדרדה. את הוולוג התחלת היום? כן, זה וולוג יומי. מתארת לעצמי שחצי מהוולוג יהיה חתונה. למרות שגם עכשיו צילמנו מלא. זה הפעם הראשונה שאני בדירה של בר, כאילו החדשה, הייתי בדירה של ההורים שלה כשהיא גרה איתם. אז מרגש, נראה לי אפילו אני הראשונה מהחבורה שבדירה שלך. לגמרי. יו. אז זה במקרה יצא ככה, כן, כי אני פשוט נוסעת לאירוע, ומכלל היית צריכה... טרמפ. אז בר אמרה, יאללה, בואי, אני אקח אותך. ואז אמרתי, יאללה, אז אולי אני אבוא אלייך. ואז היא אמרה, כן, יאללה, בואי נתארגן. כאילו, תוך כדי נתאפר ביחד. זה ג'ל גבות נדיר, ממש ממליצה. זה של ניקס. הוא מחזיק את הגבות כמו לא יודעת מה, אורתה לביאה לי אותו. זה ליטרלי דבק. אני מתארת לעצמי שבחתונה היום יהיו המון יוצרי תוכן, טיק טוקרים, יוטיוברים. אוי, בדוק. כאילו, מלא חברים שלנו, חברים שלא לא ראיתי מלא כן, זמן. כן, זה יהיו אנשים הוותיקים, אני קוראת לזה. כן, גם ותיקים. אלה כאילו שכאילו באמת מהתקופה של היוטיוב. כן. וגם מלא חברים שלי מהמרכז ומהדרום שלא ראיתי מלא זמן, כי אני גרה רחוק מהם. עכשיו אני עוברת לקונסילר האהוב עליי של מייבילין. בדוק אתם מכירים אותו, כמו שאתם רואים עוד שאני גמר לי. נעשה ככה, ככה על האף. במצח. אוי, מיכל, מה מחמיא לך ככה? זהו, את מוכנה? כן, זהו, ככה אני הולכת. טוב, יאללה, רק תחליפי בגדים ויאללה. מה אני הולכת לעשות עם הקונטור? זה יותר מצחיק. של נועה קירל עם סופר פארם. וקבלו, חברים. זה הולך לראות קצת מוזר. אבל, איך אומרים? Trust the process. תשמחו על התהליך. וואו. כן. מה זה פטיר פרפר? ממש. מחטבת את האף. יואו, לא קניתי ריסים, מדביק ריסים. מדביק הריסים? לא, אין לי. נצטרך להשתמש בטבעי. אם אתם רוצים טיפה כזה להגדיל את השפתיים בצורה שהיא כאילו תעשה צל, פשוט תשימו פה מעל ומתחת לשפתיים, זה אחלה טריק. לעשות אשליה של שפתיים יותר גדולות. ולי נגיד יש שפתיים פיציות. מה זה מיכל, מה עשית? עשית מזרק? כן, את לא רואה שעשיתי מזרק? יואו, איזה קטע. בחיים אני לא אעשה מזרק. למרות ש- never say never, כמו שג'סטין ביבר אמר, יכול להיות שיום אחד אני אעשה, אין לי מושג. I don't know איך מיכל של העתיד תהיה. והרטבתי... אולי מיכל של העתיד תהיה כזאת. וואי, ממש. מי יודע? לכו... וואי, מה זה יפה מה שעשי? שמתי אייליינר, לא כל כך מורחית בזה. וואי, אולי אני גם אעשה אייליינר. האמת שהבאתי פרון שחור, זה של מק. באמת, אם זה יצא גרוע, טוב, ננסה. ננסה כזה מעל לריסים. הפחד הכי גדול באייליינר זה הקצה, כאילו זה הצורה בעיניים. זהו, אני לא אעשה ממש כזה קו. אצלי אין אחת יצא בסדר, אין אחת יצא פחות. וואי, זה תמיד יוצא לי ככה. פה זה בסדר, פה זה... אוקיי, בסדר, את יכולה לתקן את זה. אהבתי מה שעשיתי פה. עכשיו אני אטשטש.
הרטבתי את הספוגית במים, את הביוטי בלנדר. ליטרלי ביוטי בלנדר זה הדבר הכי מושלם בעולם. אנחנו בניסוי מעבדה. וואה. את מורידה את האייליינר? אבל בעצם אני צריכה. כן, אבל קודם כל נראה לי צריך להרבב. ואני טופחת. וואי, זה ממש נראה כאילו את עושה איזה שיקוי או משהו. וואי, איזה סתומה, אני הייתי צריכה קודם לשים מייקאפ ואז לעשות את כל הקונטור. אופסי. לא נורא. אם יש משהו שאני שונאת, זה השלב הזה שצריך ככה שעה. כי אם אני אעשה מריחה, זה יראה פחות טוב. כן. עד עכשיו אני מסתכלת במראה הקטנה, ליטרלי יש לי מראה ענקית מול העיניים. כל אחד ממש נראה לא? כן, טוב, האמת שאני לא כזה רואה טוב מרחוק. מה, קצת? טוב שאת לא יושבת בתוך המראה. לא, לא, אני באמת לא רואה. אני רוצה לעשות בקרוב את הלייזר בעיניים. בכלל מצב בלי משקפיים זה יהיה מוזר. ממש, אני לא אזהה את עצמי. ליטרלי מלא אנשים אומרים לי יו לא הוזין אותך כאילו בלי משקפיים. וואי, יש לנו היום משימה גם לי וגם לך. מה? אנחנו צריכות לציין אחת השנייה שתציין לנו תמונה לטובה ל... כן. לאינסטוש. יאס. עד שתצא תמונה ככה. אני מרגישה מה זה רדודה שכזה, אומי גאד, אני חייבת שהתמונה שלי תצא כזה טוב. הכי מושלמת שיש. כן, כאילו. אגב, אני לא יודעת אם אתם עוקבים אחרי שרון באינסטגרם, אבל היא ליטרלי בין שגרירות ההסברה הישראלית הכי טובות. וואי, כן. באמת, היא עושה תכנים באנגלית, היא מסבירה כל כך טוב את המצב. אני מורידה את הכובע בפני כל יוצרי התוכן שעושים הסברה ישראלית, לא משנה באיזה שפה, שפשוט... עושים. לעשות הסברה ישראלית זה לקבל מלא הייט מחול. אני גאה בכל מי שככה לא מפחד ועושה את זה. וואי, זה מזכיר לי באמת שהגבתי למישהו בטיקטוק, ובטיקטוק השם שלי מופיע בעברית. ועל התגובה שלי, בגלל שהוא שהשם שלי בעברית, צריכים לכתוב לי מלא כאילו תגובות... שנאה? כן, וזה כאילו מתגובה אחת שהגבתי למישהו. כן, בגלל שיש לי באינסטגרם בפרופיל שלי דגל ישראל, אז לפעמים שאני מגיבה לאנשים מחול, אני מקבלת תגובות שנאה. הזוי. כן. גם רואים כאילו שאני על מדים, כי התמונת פרופיל שלי זה מהמילואים. כן, אז הם ישר כזה, את ככה וככה, כאילו אני לא אגיד את זה כאן מה הם אומרים לי, אבל הם קוראים לי בשמות ממש לא נכונים. אני עוברת לשלב המייקאפ פודרה, שהוא מעולה. וואי, תקשיבו, תראו איך אני מסיימת אותו. של לוריאל, בדוק אתם מכירים, זה פעם היה טרנדי. נראה לי הצופים שלי כבר מכירים את כל האיפור שלי בעל פה. אני כל הזמן מתאפרת עם אותו איפור. וואי, איזה כיף זה שעון קיץ. כן. כאילו, זה לפעמים גם קצת מוזר לי, שאני מתקשרת למישהו, ובשער אני מתבשר שבע ועדיין יש אור, ואז אני אומרת ערב טוב, וזה כאילו, את יודעת, פסיכולוגית. כן. מוזר. אני אוהבת שמחשיך מאוחר. כן, גם אני. יש לנו ככה יותר זמן לצלם. כאילו, אני משתמשת בתיאורה טבעית, אני לא מקצועית כמו בר. כאילו, חלק גדול מהסרטונים שלי, אני בכלל מציינת בלילה, ואנשים לא יודעים, כי הם לא... נכון, כי את משתמשת בתיאורה של חשמל וכאלה. וביוטיוב של פעם, הייתי עושה סרטונים עם סופטבוקס. וואו. אבל היום אין מצב שאני אתחיל את כל הסט הזה. לא, גם היום קצת יותר קשה לי לצלם סרטונים לערוץ הראשי. זה מרגיש לי שאני צריכה הרבה יותר כזה. להשקיע, לראות יותר טוב, שהסט ייראה יותר טוב. כזה לחשוב על רעיונות שבאמת אנשים יאהבו לראות. בגלל זה אני מעלה גם פחות לשם. למרות שחשוב שתמשיך. כן. יש לי דברים שאני צריכה לצלם. הבעיה שלאחרונה באתי לצלם ואז התחילו לקדוח. כאילו בניין ממול. כאילו ממש חזק, את לא מבינה כמה. אפילו ולוג אני לא יכולה לצלם. עכשיו אני אעבור לאופס סומק של יאנה פרוביז. לחייך וכאן אני אשים. וואי, נראה לי שמתי יותר מדי. כשאתם שמים את זה באזור הזה, אז הבנתי שזה יותר מרים את הפנים, כאילו, למעלה. מכירה את הטריק? ואז טיפה מושכת לפה למצח. אני יכולה לעשות גם את הספרה 3. 1, 2, 3. ככה עושים בדרך כלל עם חימום, אם את מחממת את הפנים. אם זה סתם מייקאפ כאילו שאנחנו מצטלמות או זה, אז זה מייקאפ של שפריץ אחד, אבל אם זה אירוע, זה... ככל שהאירוע יותר חשוב, זה יותר שפריץ של המייקאפ. טיפה לעל האף, אני אוהבת כזה לראות שרופה, אבל לא באמת. וכאן על תפוחי לחיים טיפה, פעם הייתי שמה שפחטל. יש לי פה שפחטל במרפסת. היילייטר של קיילי ג'נר כפרה עליה, שלמי שלא יודע, היא תומכת בישראל. וואו, שרופים עלייך.
נשמה. עכשיו את יודעת ששונאים אותה בחול. טוב, כי היא תומכת בישראל. כן, עכשיו אמרו, תורידו עוקב לקיילי ג'נר. כל הפרי פלסטלינות, ומלא הורידו לה עוקב באינסטגרם, אז עשיתי לה. יואו. כן. אז אם אתם רואים את זה, אז תעקבו אחרי קיילי. יהיה, תתמכו בה. היא אמרה שהיא עומדת לצד ישראל. יש סלבס חכמים בעולם. לא כולם כאלה שנופלים בטרנדים. אפשר להיות אופטימיים. בדיוק, אפשר להיות אופטימיים. יש תקווה. אני אוהבת לקחת צללית בהירה זוהרת. אני אקח את האמצעית פה. ומה שאני אוהבת לעשות, לשים כאן, איך קוראים לזה? הזווית הפנימית של העין. זה כאילו מאיר את הפנים. הוא ממש גורם לי להיראות ערנית. בוקר טוב, מיכל. בוקר טוב. למרות שעכשיו כבר 5 בערב, המסקרה הנדירה, גבירותיי ורבותיי, של אשלי וקסמן בקשי. את יודעת, את לא שאלת אותי איך היד שלי, את זוכרת שאני לא שמורה. יואו, אני רואה שהיד שלך כזה כבר נורמלי. די חוזרת, די חזרה עצמה, כן. כן, אז וואי, שכחתי לגמרי. מה, כאילו, איך היד עכשיו? בואי נגיד, אני בערך נראה לי ב-90%, תראי, אם אני מנסה ליישר, אני עוד לא יכולה ליד, כאילו כמעט. הבנתי. או נגיד לקופף, כמעט, אני עוד לא מצליחה, נגיד פה, את רואה. כן. וואי. אז יש עוד טיפונת עבודה, אבל כבר סך הכל ממש ממש השתפר. וואי, נכון. אם אתם זוכרים, היד של בר הייתה חבושה המון זמן, ועכשיו... בחשוטה של האירוויזיון, באירוע של... בור ודריה, הבונית, כן. הפדיון. אז היד שלה הייתה פצועה, ועכשיו היא עושה פיזיותרפיה, אז זה עוזר ליד שלה לחזור לקדמותה. נראה שפיזיותרפיה זה נשמע קצת מבוגר, את יודעת. אני הולכת לפיזיותרפיה. זהו, כן. לא, זה חשוב, אחרי פציעות, לטפל בגוף. באופן כללי, לעשות כושר, אני רק בשנים האחרונות, בשנה האחרונה, הבנתי כמה זה חשוב. תגידי לי כמה זה חשוב, כי לי אין כוח לעשות כושר. אז זהו, גם לי לא היה כוח, עד שלאט לאט נכנסתי לזה, לא במכה. את יודעת, כאילו, לקח לי זמן. כי זה לשלוט ממש כאילו את כן, זה פשוט... אורח חיים שלך. בדיוק. זה להוסיף תשמי, את לא חייבת עכשיו להתאמן מלא זמן. גם גג 20 דקות, חצי שעה, להזיז קצת את הגוף, לעשות לא יודעת מה, אירובי, יוגה, פילאטיס. אם נגיד אני עובדת פה בבית, זה נחשב... פיזית יושבת ועובדת על המחשב? השפכת אל... תשמעי, כל פעולה פיזית שלנו זה סוג של תזוזה. נכון. לא, אבל אני מתכוונת ממש כזה להזיז את כל הגוף, תיולדת כזה. את לא חייבת חדר כושר, את יכולה סתם עכשיו ללכת לים. זה נטו כזה, זה טוב להזיז את הגוף, זה... כאילו, אני לא עכשיו איזה בואי מאמנת כושר או משהו כזה. אני עדיין יחסית מתחילה, אני כולה כמה זמן מתאמנת? שנה? ומה את עשית אז שהיית במילואים ואני צריכה להתאמן? כאילו, התפקיד שלי במילואים זה מאוד פיזי. אז... לא היה חשוב כל כך. כן, לא, בוא נגיד... גם שם עשיתי לפעמים כושר, אבל כאילו זה תפקיד שהוא תזוזתי, את מבינה? יו, איך אני שונאת שאני מורחת מסקרה, ואז אני בטעות מורחת את זה על הצללית. אני שונאת נגיד שאני מורחת מסקרה, ופתאום יש לך באמצע המסקרה אפצ'י. זה אסון. תמיד שאני חושבת שזה, את יודעת לטפל טוב, כי את בהתחלה היית מתעסקת רק באיפור, נכון? כן, האמת שבהתחלה שלי ביוטיוב אז הייתי ביוטי גורו, הייתי מעלה סרטוני איפור, אבל סתם חובבנית, לא עכשיו, את יודעת, מאפרת מקצועית. אני כן יודעת להתאפר כי ראיתי סרטונים של יוטיובריות מחול כשהייתי ילדה, איך הן מתאפרות וזה, למדתי מאשלי איך להתאפר. טוב, נראה לי נשאר לי רק עוד... וואלה, עשיתי את זה מהר, או שלא, לא יודעת כמה זמן אנחנו מצלמות. 31 דקות, חברים. את יודעת מה מצחיק, אם היינו, אם מי שהייתה מעברת אותנו, זה לוקח הרבה יותר זמן. כן, תמיד שאני הולכת למאפרות, כאילו מה זה תמיד, אני לא הולכת למאפרות בדרך כלל, אבל כשמאפרים אותי, אז בדרך כלל לוקח להם 40 דקות. אז לא יודעת, לי לפעמים לקח 1.5 שעות. וואו. תראי מה אני עושה. אוי, זה חמוד. כאילו היילייטר. נכון. כן. יש לי אף מיקי מאוס. כן, זה טריק ממש טוב לשים היילייטר על האף, על הכזה נקודה פה. את זה למדתי מאורטל. עיפרון שפתיים של אלין כהן, תקשיבו, הוא נדיר, הוא פשוט מחזיק כל כך טוב. אני גם אוהבת איך שהוא נמרח. אחרי שתחמתי את השפתיים, אני עוברת אל הגלוס. שאני שרופה עליו, יש לו מראה, והוא של ג'ייד. קבלי, קבלי, יש תאורה. את אוהבת לדים, נכון?
מושלם. כן, כאילו אם את בחושך, אז זה כאילו מאיר לך, הנה אני מסתכלת במראה, ואז זה כאילו מאיר לי על השפתיים, ואז אני יכולה לראות אם אני בחושך. זהו, אני סיימתי. זהו, אז תעשי חשבונית ו... בבקשה, אחי איתו כסף, תודה על האירוח. וואו, I like my makeup girl. וואו. נכון, עכשיו פעם ראשונה את כאילו רואה את עצמי. כן. וואי, פרו שלך יצא נדיר. כן? כן. וואי, את לא צריכה ללכת למאפרת. את באמת עושה את זה ממש טוב. גם שייך את זה ממש טוב. תודה. לא ידעתי שאת כל כך מבינה באיפור. פעם גם אני הייתי מהמחורי איפור. אה, באמת? הייתה תקופה. די, לא דיברנו על זה. הכרת אותי, כאילו, הכרנו מן הסתם מהרשת, אבל ראית אותי ביוטיוב או שראית אותי? יוטיוב, כולם. זה היה ידוע. כאילו בתקופה שהיית מפעילה את הערוץ שלך. מגניב. למרות שהוא בקרוב נראה לי נחזור להפעיל אותו, אני אעלה לשם את התכנים של הבית. יאללה, הגיע הזמן. נראה לי אני שמה מסקרה גם בריסים התחתונים. נעשה בקטנה כזה. טוב, אני אארוז את הדברים. בטח נשאר לנו זמן, מה שעה? 5:15. וואי, אנחנו טובות בזמנים. תקשיבי, סיימנו ממש מהר. נכון. אני אומרת לך, אני לא צריכה באמת מהפרות. כן, רק ב-6 אנחנו יוצאות, שתבינו. גם אם אנחנו נצא ב-6, אנחנו נגיע הראשונות. בסדר, לא נורא, נצלם את ה... את ההקמות. כן. אז זה האיפור שעשיתי. I like it very much. שרופה עליכם, כפרה עליכם. זאת השמלה שלי. אם אתם זוכרים שמדדתי את השמלות מביבי פרץ, אז אני אראה לכם איזו שמלה בסוף בחרתי. שמלה שחורה. גם, כמו שאתם רואים, יש בה כזה נצנצים. זה מגיע עם מדבקות לחזה. יאללה, אני אלבש את זה עכשיו. העקבים מפלייפוט. אם אתם זוכרים את הוולוג מצא שמדדתי כל מיני שמלות, אז אם לא ראיתם, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. והתלבטתי ביחד איתכם איזו שמלה כדאי לי. הלכתי בסוף על שמלה שחורה, שהיא לא השמלה השחורה שראיתם בוולוג, אבל היא מאוד דומה לה. ההבדל היחיד זה שאין לה שרבולים, שזה מעולה, כי חם. היא כן קצרה, אבל יש לה את הדבר הזה. זאת כזאת רשת כזאת, חמודה יפה נוצצת. בצד אחד יש שסע, ככה היא נראית מאחור. שחור, קלאסי, חמודי, דודי. בגלל שאני די לבנבנה בחלק הזה, ופה אני טיפה יותר שזופה, אז אני רוצה למרוח... RCK זה כזה body glow, שימר נצנצים שטיפה נותן שיזוף עם המברשת הזאת של אוש ביוטי. זה ככה, וככה אני פשוט מורחת על כל האזור הזה. ובצד השני אותו דבר. איזה יפה זה, לא מגיע לגב. ועכשיו זה בערך שווה, שיזוף כאן, שיזוף כאן. אני נגד שיזוף, אבל אין מה לעשות כשאני בשמש, אפילו שאני מורחת קרם הגנה, עדיין אני תופסת צבע. נמרח גם ברגליים, כאן, צד שני, מקסים. בוסם של מיס קיי, ריח בטקטק. בוא נעשה את השימי שימי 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 שימי. אם הגעתם עד לחלק החופר הזה בוולוג, תגיבו בוסם. אנחנו בדרך לחתונה, ברילול הנוהגת. את חייבת לציין שהיא נהגת אש על הגולש. כן. אני יודעת את זה כבר, כי מלא פעמים נסעתי איתך. השעה כבר 7, זה מתחיל ב7:30. תמיד מיכל מקדימה, תמיד. היא תמיד אוהבת להקדים. אני אוהבת להגיע בזמן. להקדים. להקדים ב10 דקות, רק כי אני מפחדת לאחר. בדרך אל עמק חפר. הגענו, איזה יפה כאן. תראו איזה יפה בר. מי? אימא, לאט. תראו איזה פנסי שמנסי. יש כאן לדים, כמו שאת אוהבת. שלב. צמחייה, זה נראה כזה מאוד חלומי. אם הייתי גינה, אז הייתי עושה את זה. כן. איזה יפה. זה נראה כמו גן עדן. מה זה הדבר המושלם הזה? יו. מה רשום? Incredible, now grab a drink. יואו, איזה חמוד זה! אמא, לכל המקום מהמם. 360. יואו, מגניב, זה מצלם את כולם נכנסים, המצלמה הזאת, איזה מגניב, וואו. כמו שאתם רואים, טיפה להקדמנו. וואי, איך יפה. עוד מעט תהיה כאן עמוס באנשים. וואי, זה אחד המקומות היפים. איזה אולם נדיר. איך אני אוהבת את המזרקות הקטנות. זה נראה ממש כזה קסום. העגלות, הבופה. אולם בין היפים שהייתי בהם, ונראה לי אני אומרת את זה על כל אולם. Oh my
גאד, תראו איזה חתיך, אימא! יואו, אלרום מי גאד! זאת כמובן, אבל השתדלתי. הכתב שלי הזוכה, חברים. כן, יש לו כתב מושלם. כתב של בנות. ולנו יש כתב מכוער. כתב של כיתה גימל. כתב של כיתה גימל. כן, לא, אפילו כיתה א' יש לי. איזו מהממת עמנואל. אימא, לקבלו את האלף השיער וואו, הסמלה וואו, והאיפור, מי פר אותך? את? מהפרט. רציתי להגיד שאני, אבל... אוקיי, אבל אני יודעת שאת יודעת להתאפר. נכון, אני יודעת להתאפר. נכון, מושלם. אבל היום אמרתי, אני מלווה, אני צריכה לראות טוב. כן, עמנואל מלווה. אימאלה. אימאלה, את קולטת שאני בבלוג שלך? את קולטת שהגיע הזמן שתחזרי ליוטיוב? נכון. יואו, זה לא בסדר. תגידו לה לחזור. תכתבו בתגובות למטה אם אתם רוצים שאני אחזור, ואני אעשה... מה זה אם אתם רוצים? רוצים. אני צריכה לחשוב מה אני רוצה לעשות. כן. זה לא פשוט. נכון, נכון. זה לא פשוט. אז מי עכשיו? רגע, מה אני פה? בואו לאוכל! בופה, ימי, חלק הכי טוב בחתונה. ליטרלי, אני רעבה. בוא נגיד, באתי רעבה. אומייגאד. או, דגים נעים, אהבת חיי. איך אני אוהבת. יואו, ירקות, עניינים. מה בא לי? סלמונה אני אקח, כמובן. תודה. יש כאן פיצות טבעוניות וגם כל מיני פוקאצ'ות כזה. איך אני אוהבת פוקי מלא. וואו. בוא ננסה את הפיצה הטבעונית. תקשיבו, מטורף פה. לא ראיתי את מיכל, נראה לי... כמה זמן לא ראיתי אותך? לא הרבה זמן. מה? ראינו אחת השני לפני חולה. באת אליי? באתי אליך. אבל עדיין זה נרגיש כמו הרבה זמן. נכון, כי הוא גר רחוק ממני. זה למה, ואנחנו מדברים כל יום. נכון, כן, והמרחק הוא קשה, אתם יודעים. זה כמו שפעם היה לך עם ניקיטה. נכון, הייתי בזוגיות רחוקה עם ניקיטה 5 שנים. אני לא יודע איך היא עשתה את זה. עכשיו אני בזוגיות רחוקה איתך. אני הייתי בזוגיות רחוקה של מרחק של 2 רחובות ממישהו, והיה לי ממש קשה. וואו. לא, למה? אתה עושה כל הזמן כושר. כן, אבל אני לא יודע איך שרדת רחוקה כזאתי. נכון. איזו עמדה מגניבה. האוכל זז על השורה הזאת, ואז פשוט אפשר לקחת מה שרוצים. זה קצת מזכיר לי את יפן. גם ביפן יש ככה בול. אוי, תראו, ביצת עין קטנה, איזה חמוד זה. בא לי... וואי, זה קשה ברמות, מעיין אהובה. זה נראה טוב. מה יש? כאן שווארמה. תודה רבה. וואו, בוא נשים מלא שום קונפי. חברים, אנחנו עכשיו עושים מוקבנג. למעורב ירושלמי. וואי, כמעט זה נפל לי. אז אני שמתי בשלי גם אמבה, אני לא אוהב אמבה. אני שמתי גמבה, סתם לא. שמת חינה. כן. יאללה, בואי איתם, לחיים. שירז. מוקבנג ומעורב ירושלמי. זה הרי על השמלה. חבל, זה יפה. זהו, הרסתי את האיפור. וואי, טעים! נכון? אני אוהבת את ה... תחול? תחול. תקשיבו, יש כאן תחול. תחול זה טעים. לא נראה לי אכלתי אי פעם תחול. רק המחשבה שזה תחול מגעילה אותי. אמרתי לך, ייזהר על השמלה. אבל לא לכלכתי את השמלה. זהו, מזל, לא, היא כולה עם השמלה המנצנצת. אומייגאד, תראו את הפצצה הזאת, אימאלה, איזה לוק נדיר. אומייגאד, את בלונדינית. אימאלה, צבעת לעוד יותר בלונד. וואו, מהמם לך. יש כאן אסדו עם בן. וואי, נראה טוב. אימאלה, תראו איזה יפים. הזוג הכי יפה בעולם. בואו נראה מה יש פה. או, מתוקים. האמת שזה עדיין אין לי תיאבון למתוקי. כדורי שוקולד. עושים תמונה. תראו איזה יפה אזור החופה. אימאלה, זה נראה כזה פייתי. וואו. וואו, אומייגאד. וואי, זה נראה מטורף. אימאלה, תקשיבי איזה תמונות נדירות יוצאות לך. או, זה מושלם. חברים, הכלה טריאש... כן. המאורסת. המאורסת, כלה לעתיד. עוד שנייה היא מתחתנת. איך אומרים? ושתדעו שהיא כלה כלילה. אני אחרי
יאללה, עוד תמונות. נכון לצלם את זה היום. אני אצלם את תמיד. השגרירה שלנו לאירוויזיון. מי קיבלה חשיפה ראשונה על זה? מיכל פלאפסון. איך היה איפה היית? מלמו. מלמו, איך היה באירוויזיון? תראו בבלוגים של סתם. כן, תראו בבלוגים. דרמטי. וואי, וואי. בוא נגיד, אנשים לא היו נחמדים שם. אתם יודעים שמיכל גורמת לי לחשוף מלא דברים ברשת שברגיל לא הייתי חושפת, והיא אומרת לי לדבר על זה, ובזכותה אני מדברת על זה. נכון. תגידו לה תודה. ואיזה יפה היא לבושה היום. תודה, גם את. בואו נשמע אתכם על הלילה. הלילה! הלילה! היום אנחנו ביום שלישי, פעמיים כי טוב. כל אחד מגיע לו, גם לשרון, גם לעדי, פעמיים כי טוב. כאן תחת חופה, תחת כיפת השמיים. הם עובדים על זה כבר כמעט 6 שנים. תנו להם מחיאות כפיים על הישרדות. 2018. איפה יכולים להכיר זוג כזה מושלם ומדהים, חובבי ספורט וכושר? כמובן במתחם האימונים גריפ נתניה. אני לא הולך לפתוח מה היה 6 שנים, אבל ב6 שניות עשיתי לכם סיכום. גבר נאה, חכם, חייכן. תסתכלו על עדי, יש לו מרחת תחורס. תנו לו מחיאות כפיים, מגיע לו. נסיכה, יפהפיה מושלמת, התאמצו לראות מעבר לעינומה, תוכלו לגלות את החיוך המתוק הזה, $1,000,000 של שרון, תראו חיוך קטן, קלה נאה בחסודה. חבר'ה, הקליק הראשוני הגיע שם מהר מאוד, מאליו, אהבה עלתה. אז הוא נעזר בכל החברים פה, שיתנו לו טיפים לאן לוקחים את שרון להציע לניסויים. החבר'ה התחילו להגיד קופיפי, קטמנדו, סנטוריני. הוא רשם, בסוף הוא מצא את הלוקיישן הכי מדהים בעולם. בבית של דוד בתל מונד. חבר'ה, סוד קטן תשאירו בינינו. הוא לא הספיק אפילו לסיים את השאלה, שרון, תנסי לי. מה מסתבר? ששרון עם האינטואיציה הנשית החזקה שלה עלתה על זה כבר הרבה לפני, כמעט לפני 6 שנים מהדייט הראשון. מי שאוהב את שרון ועדי, יענה להם לחיים מכל הלב. סברי מרנן! לחיים! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן! על ידי חופה וקידושין. אמן! כפיים ללאה ומוטי, לדוד, על כל מה שהכילו, השקו, פינקו. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדת משה וישראל. זהו, ננעלת אחי, בשעה טובה ומוצלחת. אין לנו דרך חזרה, אמר המשורר, על הרגע המתוק הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, אתה מתעטף בקליט. הערב לא רק אתה עוטף גם כן את שרון, תפשיל על כתפיה, הכניסי מתחת כנפך, אתה אומר לה, כן. איזה חמודים ככה. כל ששון, כל שמחה, כל חתן וכל...
כל המחיאות כפיים שלכם, טקס חופת. כל ששון וכל שמחה ומזל טוב וסימן, סימן טוב ומזל טוב ולכל ישראל, אמן, הלוואי. הרי זו כתובתך. איזו רשמיות, ראית? את הכתובה נותנת לאימא, לאה תעשי לי טובה אישית. תחביא להם את הכתובה הזו הכי עמוק בבוידם, כי הם לא ישתמשו בה לעולם. אם כזו... ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, כל חתן וכל קהל. לחיים, לחיים. חבר'ה, תתחילו להתרגל לטייטל החדש. מיסיס שרון גבילי! שכל החיילים שלנו יחזרו לביתם בריאים ושלמים. אמן! שכל החטופות והחטופים, השבויים והשבויות, יאללה, בקרוב, בקרוב יחזרו כבר למשפחותיהם. וכן יהי רצון ונאמר. אמן! אם תשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי. אם לא אזכרך, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. עכשיו, החבר'ה רוצים לעשות בדיקה למאמן כושר. ספירה לאחור ודיר בלק אם אתה מפספס. חבר'ה, זה הזמן. 10, 9, 8! תקשיבו, יש לו את הפודקאסט עם רותם הכי טוב בעולם, יוצרי הדור. זה השולחן שלנו, תקשיבו, שולחן יוצרי התוכן ענקי, ליטרלי, תראו מה זה. תראו, המלכה האחת והיחידה. אני חושבת שהיום אמרתי את השם שלך בבלוג, השתמשתי באחד המוצרים שלך. אני כל הזמן אומרת, זה של אשלי. I love אשלי, guys, I love her. אני חושבת שגידלתי את הילדים האלה. מפוארים השירותים. כמו בכל חתונה, גם כאן בשירותים יש דברים להתרעננות. אני בדיוק צריכה לבית שכי דודורנט. יש כאן סיכות לנקות את האיפור, גומיות. מה לא נתחזוק? כן, אני מריחה מהשכי. האמת שאת לא. לא? אני סתם חושבת ככה. יש כאן שתי בנות שאני מאוד אוהבת. חובה להחליף לקפקפים. אם עליה אני עוד שנייה לא יכולה יותר. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took a red pill, I know life's short so I want to live real, but how is it supposed to feel? Thank you.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame. It's a... אנחנו חוזרות הביתה, היה פן פן קשת בענן, אנחנו גמורות מעייפות, אימא להשעה עכשיו 2:15 בלילה, רקדנו מלא. תקשיבו, חזרתי הביתה ויוסטון, we have a problem. איך אני אוריד את הסמלה? ניקיתה בעבודה עכשיו. והבעיה שמאחורה יש לי כל מיני סוגרים כאלה שאני צריכה לפתוח, אני לא מגיעה כל כך... טוב, אולי אני אצליח. אוקיי, חברים, לקח לי זמן, אבל בסוף הצלחתי. סורי, אני מגעקת. אם נהנתם מהוולוג, אני אשמח שתפרגנו בלייק. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו לילה טוב, כי אני עכשיו הולכת לישון דחוף. זה אמצע הלילה ואולי כבר מאוח... די, הגיוקים האלה. כן, בהחלט, כבר מאוחר. שרופה עליכם, נשמות, ביי.